ניצב משנה אלי גוזלן, שהוא קצין אגף חקירות ומודיעין במג"ב, לקראת מצעד הדגלים. ניצב משנה גוזלן, בוקר טוב אדוני, תודה שאתה איתנו. בוקר טוב. מוכנים? הכל מתוקתק, הכל עומד איתן, אתם יודעים בדיוק למנוע את החיכוכים המפורסמים שאנחנו חוששים מהם? כן, משטרת ישראל למעשה השלימה את ההכנות לקראת יום ראשון, יום חגה של המדינה, של מדינה ריבונית. בעיר הבירה, צעדת הדגלים, אנחנו למעשה פרוסים בשלושה מערכים עיקריים, מערך התנועה, מערך של אבטחה ומערך של סדר, ואני בטוח שזה גם יצא לדרך בצורה טובה. ניצב משנה גוזלן, בוא נדבר, אנחנו כמובן שמחים וזה יום חגנו והכל, אבל נדבר גם על התסריטים. מה החשש הכי משמעותי שאתם נערכים אליו? כרגע החשש המשמעותי ביותר זה ההסתה ברשתות החברתיות. הסתה שלוחת רסן שמוביל אותה חמאס, ארגון הטרור, למעשה ומפיץ מה שנקרא פייק ניוז. אנחנו למעלה מ-30 שנה צועדים באותו מתווה, אין כוונה לשנות את המתווה הקיים, ובטח ובטח לא להיכנס לתחום הר הבית. כל ההפצה, כל השקרים האלה שמופצים בתקשורת, הם פוגעים אנושות בדמוקרטיה ומסיתים לאלימות ולהפרות סדר. ולזה אנחנו מתנגדים ואנחנו נפעל בכוח כדי להסיר את האיום הזה מעלינו. יש התראות ספציפיות? זאת אומרת, אנחנו יודעים שבשנה שעברה היו כאלה, ואני מניחה שההתראות שלכם מבוססות גם על אירועי שומר החומות אשתקד, אז מה כמות ההתראות? כרגע ההתראות הן התראות כלליות, לא התראות ספציפיות על התהלוכה. אבל אנחנו בהתאם להתראות מקיימים מערכות מצב סדורות, ומגיבים בהתאם. אנחנו פועלים למעשה השכם קום כדי לפעול כנגד אותם, נקרא לזה, מאיימים על שלום הציבור. אנחנו את אמש סיימנו עם 50 מעצרים בתחומי איו"ש, בעיקר בג'נין וסביבתה, כדי לסכל פיגועים ולהביא למעשה לסדר הציבורי ולביטחון הציבור שיוכל לצעוד בבטחה במדינת ישראל, בבירת ישראל. יש איזשהו חשש שבין אלה שיצדו שם יהיו גם כל מיני פרובוקטורים ופירומנים כאלה שינסו לצאת מהמגבלות וההגבלות שלכם כדי לייצר פרובוקציות ועימותים? כן, אנחנו נערכים גם לזה. כמו בכל תרחיש, גם הסוגיה הזו עולה על הפרק, ולכן אנחנו בנויים ממערכים שונים. מעגל ההבטחה, שהוא המעגל הפנימי, שלמעשה נועד לתת את הביטחון לצועדים, הוא נותן את המענה להתרחשויות האלה. המעגל הזה מורכב בין השאר גם עם כוחות יזומים, כוחות גלויים, כוחות סמויים, שיתנו מענה הולם לאנשים מן הסוג הזה שירצו לפגוע בשלום הציבור. ויכול להיות, ניצב משנה גוזלן, גם אני מתחברת לתשובה הזאת שלך וגם לתשובה הקודמת על הצד השני, אתם תערכו אולי עם מעצרים, מעצרי מנע? מנהלי כזה, לא? אני פחות רוצה לגעת במנהלי, אני הייתי, כפי שציינתי קודם, אמש סיימנו עם גל של מעצרים, למעשה כל החודש האחרון אנחנו עם מעצרים בתחומי איו"ש, במזרח ירושלים. אני מדגיש את העובדה שאנחנו לא שוקדים, בטח ובטח לא בתחומי העיר ירושלים, אלא בכלל מדינת ישראל אנחנו פרוסים בכוחות משולבים, בכוחות איכותיים, מקצועיים, שיתנו מענה במידה ופעולה כזו או אחרת תרצה לפרוץ גם בכפרים המעורבים. אז בוא נדבר על עוד אספקט, ניצב משנה גוזלן, אספקט הר הבית ועליית יהודים להר הבית. אנחנו יודעים שחבר הכנסת איתמר בן גביר, שכמובן עכשיו הוא אקסטרה מאובטח בנוסף להכל, מתכנן לעלות להר הבית ביום ראשון. איך אתם נערכים בסיטואציה הזאת? אנחנו בהתאם לכללים, כפי שציינתי קודם, אנחנו פועלים. בהינתן אישור לבן גביר או למישהו אחר לעלות להר הבית, זה יבוצע. אנחנו כפופים להערכות מצב ולהחלטות הדרג הבכיר במשטרת ישראל. נכון לעכשיו, אנחנו מנהלים את האירוע הזה בצורה מושכלת, בצורה של מתן חופש ביטוי לכל מי שרוצה להגיע ולצעוד במדינת ישראל, בעיר הבירה של מדינת ישראל, על פי המתווה הקיים מזה 30 שנה. כל פעולה אחרת שתרצה להתרחש, כמובן היא תובא לשולחננו, ואנחנו נדון בה בהתאם להערכת מצב.
אוקיי, המון תודה, ניצב משנה אלי גוזלן. תודה רבה. סגן שר הבט"פ לשעבר, שומע את הדברים, אתה רגוע, ישן טוב. זה יבוא בחלק? זה צריך לעבור חלק, לא אמור להיות עניין. יהודים עולים לירושלים ביום ירושלים. יום ירושלים הוא יום שעבר בחוק בכנסת ישראל. והיום הזה הוא מאוד חשוב, ואני שמח מאוד שזה קורה. אני, דרך אגב, באותו יום יש את יום הזיכרון לנספים מסודן, של הקהילה שעלו דרך סודן ונפטרו ומתו. אגב, נדבר על זה עוד מעט בהמשך השידור. יש לנו אייטם שלם על זה. ואז אנחנו אחרי האירוע הזה, אני מתכוון להצטרף בעצמי למשרד הדגלים. אני חושב שכל אזרח מוזמן להצטרף אליו. חבר הכנסת יברקן, תודה רבה.